מה הקטע, שיראל? האמת שלא היה לי נעים, אתמול רציתי לבטא לך. די. כי לא רציתי להחליף, אמרתי, אני חכה עוד שבוע, זה נראה טוב. ו... אבל אמרתי, לא נעים, יום לפני עכשיו אני דוחה, אז באתי בכל זאת. האמת ש... אני רוצה כזה, בדיוק. האמת שנכנסתי לבעיה עם הדיפ ג'ל, שבאמת כל אחת מתקשרת ואומרת לי להזיז. וזה יוצר לי, מה זה בלגן? יוני, מה זה שמחה שלא ביטל? את לא מבינה. זה באמת יוצר לי בעיה, בגלל שזה כל כך עמיד ונתפס טוב. אז את רואה, כמה זמן עבר? שלושה שבועות. וכאילו, את אומרת, רגע, למה? זה רווח קטן, לא זז, לא מתקלף. אני יכולה להחזיק עוד שבוע, וככה כולם עושות לי. ככה כולם עושות לי. וזה עם חופש גדול של הילדים בבית. כן, שבאת אליי בדיוק נסעת לטבריה, אני זוכרת. וואי, וואי, טוב, היי בנות. אז אתן רואות מה קורה עם הדיפ ג'ל. זה באמת לא מצחיק כבר, כי אני באמת בשבוע האחרון מקבלת טלפונים על לדחות תור, ומרוב שזה עמיד וזה מחזיק וזה נראה טוב, אז כל אחת שלושה שבועות, אתם רואות, זה תלוי מאוד בצמיחה. שלושה שבועות יכול להיות עד לכאן, יכול להיות עד לכאן, כל אחת והצמיחה שלה. ואז מה שקורה, אני באמת מקבלת אס-אמסים על דחיית תורים. טוב, אז אני אתחיל לשייף לשיראל, ויצא מזה גם סרטון, אני בטוחה, כי שיראל נותנת לי לעשות מה שבא לי. שימו לב שבדיפ ג'ל שהיא חוזרת, תמיד אני מקצרת הרי ללקוחה. אני בטוחה שגם אתן שלקוחה חוזרת, צריך לקצר לה קצת. לפחות את הרווח שנוצר מהפעם הקודמת שהגיעה. ובדיפ ג'ל לא כדאי לקצר מההתחלה, כי אני מקצרת כבר שמה. כי אם אני ארצה לקצר לא יהיה לי ממה, והציפורן תהיה מאוד נפוחה, במיוחד ציפורניים קצרות. אז אני ממש מקצרת, אפשר להגיד מיישרת אפילו. כרגע אני רק מיישרת, עושה את המילוי, ואת כל האנרגיה ואת כל האהבה ואת כל השיופים אני עושה רק בדיפ ג'ל. אני חושבת שמישהי נכנסה ושאלה איך זה יכול להיות, כאילו, האם אני עושה מילוי באקריל, אז איפה יש מקום לדיפ ג'ל? בוודאי שיש מקום לדיפ ג'ל, כי הדיפ ג'ל זה במקום לק. אמרתי, היום אני פחות עובדת עם לקים, למרות שלא צריך לוותר על זה לגמרי, כי לפעמים יש איזה גוון יפה, אבל מרבית העבודה זה בדיפ ג'ל. ודיפ ג'ל הוא בעצם על העבודה עצמה. אם עשית עבודה באקריל, אם עשית עבודה בג'ל, הדיפ ג'ל נמצא למעלה. אחרי שסיימת את העבודה, במקום למרוח ללק ג'ל, את מורחת דיפ ג'ל. את עושה, סליחה, את הטכניקה של הדיפ ג'ל. ואז באמת זה נשמר. עכשיו, יש לקוחות שאני עושה להם לק, אבל כשאתם מתקלות בלקוחה שהיא בעייתית, זאת אומרת, היא הייתה חוזרת פעם בשלושה שבועות, שאלה כתיפה מתקלף כזה, הוא כבר לא מושלם, שאולי ציפורן אחת אפלה, שמשהו כזה לא, היא לא חוזרת ככה, בדיוק כמו ששיראל חזרה. אז לקוחות כאלו, באמת אני אשקיע, ואני אעשה את הדיפ ג'ל, ובנות, תקשיבו, זה נראה הרבה עבודה, זה ממש לא. ובמיוחד אם את בתחילת הדרך ואת רוצה שהלקוחות יחזרו אלייך, לקחת את הלק ג'ל ולמרוח זה הדבר הכי קל בעולם. אבל זה לא תמיד עמיד, ואם זה לא עמיד לאותן לקוחות, למה לעשות את זה שוב ולאבד את הלקוחה הזאת? זאת אומרת, אם היא חוזרת אלייך ואומרת לך שהלק ג'ל לא נשאר עליה, אז למה לחזור על אותה עבודה? למה לא לשנות שיטה, טכניקה? מה יש לנו להפסיד מזה? הנה, אני עשיתי את זה. ולי לא התקלף על הג'ל, אבל כשיש לי לקוחות בעייתיות, שאני יודעת שביד ימין, הלקוחה הזאת הספציפית תמיד חוזרת לי עם בעיה,
אני לא חושבת פעמיים, אני מעבירה אותה ישר לדיפ ג'ל. שבנות ששאלו לגבי החומרים ואמרו, אם אני קונה, אני חייבת לקנות את הכל, את הסטפ וואן, את הויטה, את הטאק. תראו, אני לא יכולה להגיד לכם דבר כזה, מכיוון שמה שאני עושה, אני השתמשתי בכל החומרים ביחד, ואלו התוצאות שקיבלתי. אז אני לא יכולה להגיד לכם, אם יש לכם למשל פריימר בבית, ואתם תקנו רק את הטאק או את הסטפ וואן, זה יעבוד. אני לא יודעת, זה יכול לעבוד. זה יכול לא לעבוד, אני לא יודעת. אני מראה לכם מה שאני עובדת ומה שאני משתמשת ומה שטוב לי, ואתן רואות, אני מראה לכם כל פעם קבלות מחדש, איך הלקוחה הזאת חוזרת ואיך הלקוחה הזאת חוזרת. אני מראה לכם גם אפילו באותו סרטון שזה לא החזיק לה, אתם ראיתם את הסרטון על אורנה, ראיתם את הסרטון על סתיו, ראיתם את הסרטון על קרן הבת של ענת. תקשיבו, אתם לא קולטות, חודשיים זה על היד שלה. תראו לי עוד תמונה כזאת של מישהי שיש עליה לק ג'ל והברק מהצבע האדום לא ירד וחלפו חודשיים וככה זה נראה. גם שירל בטכניקה הזאת יכלה לחזור גם עוד חודש, זה לא היה זז לה, כי הדיפ ג'ל בעצם קולע את כל העבודה ואת הצבע, את הצבע של הג'ל. אז הצבע של הג'ל שמור ומוגן. אני שמה טיפה אחת קטנה למעלה, ובזה אני מסיימת. ואז אין מה שיתקלף, אין מה שיתקלף, אתן רואות, אפילו הגליטרים, שום דבר לא זז. ולכן באמת, המלצה שלי, לא רק בשביל שהרמה המקצועית שלכם תעלה, אלא שבאמת לקוחות רק ידברו עליכן, ואיזה עבודה טובה ומדהימה אתן עושות. אני מקווה שזה יעזור להם. תראי, הן גם שואלות אם הן יכולות, לא בדיפ ג'ל, בשיטה של הדיפ ג'ל, אם הן יכולות להשתמש בלק ג'ל רגיל? לא. לק ג'ל אי אפשר להשתמש בדיפ ג'ל. לא בשיטה של הדיפ ג'ל. אז, לשים לק ג'ל למעלה? ברור. אני גם אמרתי את זה בסרטונים קודמים, אתם יכולות לעשות את העבודה. תראו, תסתכלו, לא, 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 אין דברים כאלו, תסתכלו, אין כילוף, תראו, שלושה שבועות, הרי בדרך כלל זה מתקלף להם פה, אני לא אומרת פה, בסדר? בוא נגיד שהם חוזרות אליכם ככה, כשהכל בסדר, אבל פה, אחרי שעטפתם לפני שלושה שבועות את הקצה, שום דבר לא השתפשף ושום דבר לא קרה, אין דבר כזה, אין. 15 שנה אני בתחום, אין דבר כזה, זה לא מעניין אותי, איזה מאסטרי תבוא ותגיד לי אחרת. פה תמיד זה נשחק ללקוחות, כאן לא נשחק, לא מתקלף, פה זה נשחק. תראו מה זה, זה פשוט מדהים, פשוט מדהים. אתם יודעות שאני לא אומרת לכם אף פעם סתם, תמיד אני מראה, מסבירה, מדגימה ואומרת לכם רק את האמת. מה שטוב לי, אני רצה לשתף אתכם. עכשיו, מה שאלת אותי? אם הן יכולות לעשות את הסטפ וואן? לק ג'ל, כן, כן. ויטה, טאק, סטפ וואן, לשייף. ועכשיו תחליטו מה אתן רוצות לעשות. או לק ג'ל, בייס, פעמיים לק ג'ל וטופ, או אתן עוברות לטכניקה של הדיפ ג'ל. מה שבא לכן. ומה שאני מדברת איתכן, זה טוב לטבעית. אם זה בנייה, ואתן עובדות נגיד עם אקריל ולא עם ג'לים, אז היא חוזרת למילוי, אתן משייפות, ויטה וטאק, ותשימו את האקריל. לא צריך את הסטפ וואן, הסטפ וואן בא רק בדיפ ג'ל. לא צריך פעמיים. טוב, אז אני מתחילה עם ויטה. טיפה. ממש טיפה, והחומר מתפזר. עכשיו שירל תמיד חוזרת ביד הזאת כאן לפני שהתחלתי לעשות לה עם החומרים, ולכן אני שמה קצת יותר מהויטה פריים, כי הוא מדהים. אני לא אקח עוד, אני אשים עוד. זה נראה בנות שאני שמה הרבה, אבל ת,
תחשבו שזה אותו מכחול מהטיפה הראשונה שלקחתי, אז פחות נשאר, אז אני כבר עוברת ל-2-3 טיפות. עכשיו אני מזכירה לכם שאני עובדת עכשיו במילוי באקריל, אני לוקחת את הטק ומורחת. ועל הטק אני עושה משולבת. אני שמה את הטק לפני שאני עושה לה משולבת, שזה אומר טבילה ומכחול. אני לא שמה הרבה חומר, ממש כדורים קטנים ושכבה דקה, כי הדיפ ג'ל נותן לי כבר את האובי ואת החוזק. ואני הולכת לעשות טבילה ברגע שהטק מתייבש. בנות, מי ששאלה אותי איך לנקות מכחול, אני מנקה אותו באציטון 100% והכל יורד, מחזירה אותו חזרה. אני אוהבת מאוד לעבוד איתו ככה. הרבה שאלו אותי איך הוא נהיה ככה. אני פשוט מניחה אותו ככה באציטון 100% והוא מקבל את הכיפוף הזה. אוקיי, אז מה שאני עושה אחרי הטבילה, שמה מעט נוזל אקריל במכחול שמתאים בדרך כלל ל-5-6 ציפורניים, לא לטבול כל פעם את הנוזל, כי זה מעביר נוזל למיטת הציפורן, זה מעביר אלרגיות ללקוחות. אתן רואות, זה מספיק לי יותר מ-5-6, אבל אני אומרת 5-6 כדי לא להלחיץ אתכם. זהו, אני אבנה טיק טק את הכדורים וככה אני אוכל, בוא נשים את זה פה רגע, כי לא הספקתי לסדר את השולחן הבוקר, ואני טיק טק אבנה לשירל על מנת שאני אוכל להראות לכם את הדיפ ג'ל. אני לא בונה עבה, מכיוון שהעבודה יותר בג'ל ופחות באקריל. בסך הכל עושה לה מילוי של כדור ממש קטן כדי שהציפורניים לא יתאבו לי, ואז אני אוכל למרוח את כל השכבות של הדיפ ג'ל. ובגלל שאני עוד צריכה לקצר לה, אני לא רוצה שהן יהיו שמנות ומלאות, כי יש בעיה שיש ציפורן קצרה, צריך מאוד מאוד להיזהר, כי אז יכול להיות שלב שהציפורן תהיה מאוד מאוד שמנה ואתם לא תוכלו להוריד מהאובי בדיפ ג'ל, כי אז אתם תורידו את הצבע וכל האובי הוא למטה, אז הלמטה פה הוא לא יהיה עבה ושמן. אתן רואות? הוא לא עבה ושמן. ועוד דקה רק נשים פה את הכדורים ובזה סיימתי לעשות לה מילוי. אין לי כל כך גם מה לשייף פה, כמו שאתן רואות, ברגע שמניחים את החומר נכון אז אין הרבה מה לשייף. אני מתנצלת על הטלפון, ענת שכחה לקבות, אבל הנה אני כבר מסיימת. טיק טק, נשים את הכדור ושיוף של ממש 5 דקות, ואז אני אתחיל עם הדיפ ג'ל על מילוי באקריל, שאפשר לעשות גם על ג'ל וגם על אקריל, אין שום בעיה. אני פשוט כמעט בכל סרטון מנסה להראות לכם דברים אחרים שתוכלו לראות את כל הדבר הזה שנקרא דיפ ג'ל. זהו, כמה דקות שזה יתייבש אני אשייף, ועל מנת לחסוך זמן בסרטון אז אני אחזור אליכם מיד שאני מתחילה את הדיפ ג'ל. אני מתחילה עם פאוור בונד, שבעצם זה בייס, הוא מקשר, הוא מושלם לציפורן טבעית, ואני מצאתי שאחרי שאני עושה מילוי אקריל ג'ל ואני שמה אותו לפני דיפ ג'ל או לק ג'ל, הוא מקשר בצורה
טובה מאוד, באמת טובה מאוד. אז אני היום לא משתמשת בבייס אחר, אני משתמשת רק בו. אז השכבה הראשונה זה בייס, ולאחריה אני עוברת לצבע. הצבעים שאני הולכת להשתמש הם צבעים מהממים לקיץ, זה המנגו קראש וטיל גטו, ככה זה נקרא. תראו, זה צבע כתום מדהים, זה צבע חדש שהכנסתי לקולקציה. ואת הצבע הזה הוט דוגר, שהוא גם מהמם, ואת הבלק טי, שזה צבע שחור. אני הולכת לעבוד עם ארבעתה. אני מסדרת פשוט את המכחול, ואני לוקחת את סטפ 1 אהובי, ואחרי שסיימתי לשים את הצבע איך שאני רוצה, אני לוקחת את הסטפ 1 ופשוט קולעת את כל מה שיש למטה. שכבה דקה, לא צריך שכבה עבה, כי זה ציפורן קצרה. אז אני לא עושה שכבה מאוד עבה של הג'ל. בסך הכל אני רוצה לשמור על העבודה שלא יתקלף לה ולא יזוז לה. אז השכבה, אוי, אני חולה עליו. אני חולה על הג'ל הזה. אז אני בסך הכל רוצה לשמור על העבודה. והסטפ 1 בא לעשות את זה. שיופים, ומה שאני עושה, אני מנטרלת את הכל, מנקה יותר נכון, עם אלכוהול, את כל הפירורים, את כל האבק, ממש נכנסת בתעלות, ואיפה שיש גליטרים, אני לא עוברת שוב, כי אין צורך, אפשר לשים עליהם ישירות טופ, ואיפה שיש צבע, אז כאן בעצם אני מורחת את השכבה השנייה, שממש טיפה טיפה אני לוקחת רק כדי לקבל אטימות וטופ. וזה בעצם הדיפ ג'ל, שהוא יכול לבוא גם על עבודה באקריל, גם על עבודה בג'ל, גם על טבעית. פשוט אתן מחליטות שאתן לא עושות לאג ג'ל ואתן עושות דיפ ג'ל, ואז זה בעצם לא יבלבל אתכם. אז הנה ככה זה נראה, אתן רואות שזה דאוי, כי אין על זה טופ ויש רק שכבה אחת. אני הולכת שוב להשתמש, אני אתחיל עם השחור והמכחול. יופי, אני לוקחת טיפה, אתן רואות טיפה של צבע, אם אני אזדקק לעוד אני אקח, מורידה את הצבע ופשוט נותנת לו אטימות ומסדרת אותו יפה, ומה שנשאר לי זה רק טופ. וזה לא זז, בנות, זה עמיד. אתם לא מבינות כמה, תראו כמה אני לוקחת. אתם לא מבינות איך זה עמיד, כל לקוחה חדשה אצלכם, כל לקוחה שעובדת הרבה עם הידיים ויש לה התקלפויות,
אל תוותרו, תעשו את השיטה הזאת. אז אני קודם כל מסדרת את הצבע. אם אני זקוקה לעוד אני אקח. אני באמת שלא לוקחת הרבה, כי אני רק צריכה לתת עטימות, יש כבר שכבה, בטח בצבע כהה, שאין צורך. וכשאני מגיעה לקצה החופשי, אז תראו מה אני עושה עם המכחול, וככה זה נשאר לה עמיד. תראו, אני עושה את זה. ואתן ראיתן איך היא חזרה, שגם פה זה לא התקלף לה. אתן רואות, אני יודעת שכולנו עוטפות קצה חופשי, בטכניקה הזאת זה לא זז. לא פה לא מתקלף, גם מפה זה לא זז.